היי, שבוע טוב, יובל אלון, ISTDP ישראל, Intensive Short-Term Dynamic Psychotherapy, בעצם גישה שמרכזת עקרונות שמתאימים לכל מיני סוגים של מטופלים, על פני קשת מאוד מאוד רחבה של מטופלים, ממטופלים שהם יותר משתפים פעולה ועד מטופלים בדיכאון עמוק ואפילו במצבים שמגיעים למצבים של פסיכוזה, מחשבות שעה וכן הלאה. אז היום אני רוצה לדבר על מטופלים שמגיעים אלינו לטיפול ובעצם נמצאים במצב של ייאוש, דיכאון, דיכאון שמלווה אותם כבר הרבה שנים, מה שנקרא דיכאון עמיד, הפרעת אופי, דיכאון שבא לידי ביטוי בכל התחומים של החיים שלהם. האופן שאנחנו עובדים עם מטופלים כאלו על פי העקרונות של ISTDP זה בשני שלבים. השלב הראשון הוא שאנחנו חייבים להבנות מחדש את ההגנות שם שבעצם מקבעות את הדיכאון. אנחנו לא יכולים לטפל במטופלים שמגיעים עם דיכאון עמיד ועם הגנות עמידות בלי שאנחנו מבנים מחדש את ההגנות שלהם. אז איך אנחנו עושים את זה? אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם להתחיל לזהות את ההגנות ביחד עם המטופלים. ואנחנו עושים את זה, כמו שאמרנו, באופן לא שיפוטי, באופן מאוד אמפתי, גם כלפי האדם שתקוע מאחורי ההגנות, וגם כלפי ההגנות עצמם. אנחנו לא שופטים את האדם הזה שהוא משתמש בהגנות, אנחנו פשוט עוזרים לו להתחיל לזהות את ההגנות אל מול הדברים שהוא רוצה בחיים שלו. ובעצם אנחנו מזמינים אותו, משהו שהוא מטופלים לא רגילים, במיוחד מטופלים דיכאוניים, אנחנו מזמינים אותו לפתוח את הקושי שלו, כן? את הקושי העמיד הזה, את הנוקשות של הדיכאון. אנחנו מזמינים לפתוח את הנוקשות של הדיכאון, ועל ידי ההזמנה הזאת לפתיחות אנחנו כבר מתחילים לייצר מערכת יחסים אחרת. הדבר החשוב להבין הוא שהרבה פעמים מטפלים מתקשים בו, זה שמטופלים שמגיעים עם הגנות עמידות ועם דיכאון של הרבה שנים או עם דפוסים מאוד מאוד עמידים, מה שנקרא דפוסים שהם יותר סינטוניים, שהם פשוט חלק מהזהות של האדם, ודפוסים שהיכולת ההתבוננות בהם היא מאוד מוגבלת. אם אנחנו כמטפלים לא עוזרים למטופלים מיד לפנות נגד הדפוסים האלו, הדפוסים האלו הם אלו שינהלו את הטיפול. ולכן אנחנו לא יכולים לקחת היסטוריה, כי כל היסטוריה שננסה לקחת תהיה בעצם טבולה באותו ייאוש, באותו דיכאון. ואנחנו רוצים לעזור למטופלים מיד לשים לב לאותו ייאוש ולאותו דיכאון, ולהזמין אותם להתחיל לדבר איך אותו ייאוש ואיך אותו דיכאון בעצם פוגע בהם. אוקיי? איך אותו ייאוש ואותו דיכאון אולי גם שומר עליהם. כן? אנחנו רוצים להיות מאוד מאוד סקרנים לגבי כל הפונקציות. ולגבי כל התפקידים של אותו דיכאון בחיים של המטופלים, כדי לעזור להם להתחיל להיפרד מאותו דפוס. באותו שלב של הבנייה מחדש של ההגנות, שלב קריטי, שב-ISTDP אנחנו עובדים עם משולשים, משולש אחד שהוא משולש הקונפליקט, שבו יש בקודקוד אחד רגשות ודחפים לא מודעים, בקודקוד אחר חרדה לא מודעת, ובקודקוד נוסף הגנות לא מודעות. אז אנחנו בעצם רוצים לעשות הפרדה מאוד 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 ברורה, במיוחד עם מטופלים כאלו, בין הפינות של המשולש, בין רגשות ודחפים, בין חרדה ובין הגנות לא מודעות, ואנחנו עושים את הכל באופן חווייתי ובאמצעות דוגמאות ממערכות יחסים נוכחיות של המטופלים, והרבה פעמים אנחנו נעשה את זה בקשר איתנו. אנחנו עושים את זה באופן חווייתי, למשל מטופל שאומר שיש לו קושי במערכות יחסים, והקושי הזה נמשך כבר הרבה מאוד זמן, והוא לא רואה מוצא, והוא מאוד מיואש, ואז אנחנו מיד מפנים את זה לקשר איתנו, אז איך זה הולך להיות פה? כן, כי אם זה יהיה פה אותו דבר, אז כמובן שאם זה הולך להיות, אותה בעיה הולכת להיות כאן איתנו בטיפול. אז כמובן שזה יכשיל את הטיפול. אז מה אנחנו יכולים לעשות ביחד לגבי הייאוש הזה? לגבי הייאוש מקרבה? ההזמנות האלו מתחילות לעורר רגשות במטופלים. כי בעצם מטופלים שבאים בעמדה של דיכאון הם לא מצפים
הציפיות שלהם נשארות מאחורי הדיכאון. אז הם לא ממש מרשים לעצמם לצפות ולא ממש מרשים לעצמם לחיות, ולכן אנחנו בתור המטפלים צריכים מצד אחד לנקוט עמדה אחרת, זאת אומרת עמדה שמזמינה למערכת יחסים בריאה, ומצד שני אנחנו צריכים כמובן להזמין את המטופלים לעבוד ביחד איתנו, כן? זה לא יעזור שאנחנו נהיה בעמדה שהיא מזמינה והמטופל יישאר בדיכאון שלו, אבל אנחנו חייבים להיות בעמדה כזאת. אם אנחנו נופלים לתוך עמדה של ייאוש ולתוך עמדה של דיכאון, אז כמובן שהמערכת יחסים בינינו לא תהיה תקווה, וזה משהו שהוא מאוד חשוב שאנחנו רוצים לייצר במטופלים עם דיכאון, והם לא יאמינו לנו, ואנחנו צריכים לחזור על זה ביחד איתם דרך יצירת הברית הטיפולית המודעת, לדבר בעצם על מה שאנחנו הולכים לעשות כאן, ודרך הזמנות, אוקיי? דרך הזמנות של אנחנו כאן בשביל לעשות משהו אחר. אם תרצה לעשות משהו אחר, כמובן, אנחנו יכולים לעשות את זה רק ביחד, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בנפרד, ואני כאן כדי לעזור לך ליצור ביחד איתי מערכת יחסים אחרת, מערכת יחסים שונה מהמערכת יחסים שהיית רגיל אליה עד היום. וזה יתחיל לעורר רגשות במטופלים, כמובן שונה בין מטופל למטופל ושונה בין מקרים שונים, אבל אנחנו צריכים לשים לב לרגשות שמתחילים לעלות ברגע שאנחנו נוקטים בעמדה שהיא מצד אחד מאוד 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 אמפתית, מצד שני מאוד ישירה ומאפשרת הזמנות למערכת יחסים אחרת איתנו. אנחנו מזמינים למערכת יחסים אחרת איתנו, ואז אנחנו מתעניינים בתגובות של המטופלים אלינו, ובמה שאנחנו ביחד יכולים לעשות לגבי זה, ובמה שהמטופלים יכולים לעשות לגבי הדפוס הזה של היוש. אז אני מדבר פה, אני רוצה להדגיש את זה על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה החלק של המטפל בעבודה עם מטופלים שהם מטופלים שנוטים לדיכאון ועם דיכאון עמיד. העמדה של המטפל צריכה להיות עמדה שהיא מצד אחד נותנת תקווה, מצד שני מזמינה. אוקיי? אנחנו לא רוצים להתייצב בעמדה של אנחנו התקווה. כן? אם אנחנו התקווה, אז המטופל יישאר בדיכאון. אז אנחנו בעמדה של תקווה, אבל אנחנו מזמינים לעבודה משותפת, כי רק המטופל בעצמו, בעזרת הקשר איתנו, יכול להתגבר על הדפוס של הדיכאון שנמצא בו הרבה מאוד שנים. וזה כמובן יקרה דרך רגשות שיעלו ודרך הקשר איתנו. אז זה נושא מורכב ותמצאתי אותו עכשיו בשבע דקות, אז אני מקווה שזה עוזר, ואתם מוזמנים להגיב, לשאול אותי שאלות, ונתראה בקרוב בסרטונים הבאים. ביי ביי ושבוע טוב.